מעופף מתימן. לעומת זאת 100 מיליון דולר. אם יש משהו שיביא את השלום חבר'ה זה כסף! הרי כל המלחמות הן על כסף, על שליטה! האיראנים עכשיו מפסידים כסף. ואתם יודעים כמה קשה לפרסי לוותר על כסף. אני פותר את המלחמה ככה. אני בא כזה לחמנאי, 100 מיליון דולר, אתה מוותר על המלחמה? תקשיבו הצג, זה לא מספיק. 20. עוד קצת חמודי. וואלה, אני בגלל שאני אוהב את הרוגע לך שמת על הראש, כך 30 שחרר אותי. תודה ז'ונו. נגמר, חבר'ה, אין מלחמה. אז אני יודע, עכשיו יקפוץ מישהו בתגובות ויגיד, אבל שון,